שי, ובתור מי שהסתובב קצת בארץ בחג האחרון, שזה לא נאכף, אין באמת אכיפה של תו ירוק, גם במלונות, אני אומר לך, מאח שלי היה במלון באילת, אף אחד לא ביקש ממנו, גם מאנשים שהלכו להופעות, אנשים שהלכו להצגות או לאירועים כאלה, אין אכיפה של התו הירוק, אתה מסכים איתי שזה לא נאכף? קודם כל, חמור מאוד, אם יש מלון מסוים, אני אשמח לדעת באיזה מלון לא ביקשו תו ירוק, כי המקומות, כי המקומות שאני הייתי גם במסעדות, גם במלונות, תמיד ביקשו תו ירוק. אנחנו באמת באכיפה, אולי זה לא מושלם, אבל השתפרנו. אני חושב שגם אנחנו רואים את זה מבחינת המקומות שעושים את זה, וגם מבחינת ההרתעה, מבחינת הכנסות. אתה אומר שהאכיפה השתפרה. מישהו מכם נתקע לאחרונה באכיפה במקומות שהוא היה בהם, או... טוב, אני תו ירוק, אני בכל מקום שהייתי ביקשו ממני תו ירוק. לא זוכר, פעם שיצאתי עם המשפחה... לא, שיצאתי, מבקשים תו ירוק. ואני חושב שהשתפרנו, זה לא יכול להיות מושלם, כמו שאמרנו, זאת מגפה, מגפה עולמית, ואנחנו עושים את כל המאמצים. התו הירוק הוא כן בא לעזור לחיות לצד קורונה. גם חברי הכנסת שדובר על כך, ויש עתיד אמרנו שאנחנו כולנו מציגים את התו הירוק שלנו, אני חושב שזה חשוב, אנחנו צריכים להוות דוגמה. אתה קורא לכל חברי הכנסת להראות את התו הירוק? כן. אני קורא, כן, אני חושב שזה נכון, אנחנו צריכים לעבוד דוגמה, ואם אנחנו מבקשים מהציבור, כן, צריכים לעשות את זה. יכול להיות שיש חברי כנסת שלא התחסנו חיסון שלישי? אני לא מכיר כאלו, את האמת לא מכיר כאלו, ומי שלא התחסן, אני חושב שיש לנו כאן אחריות, בסוף אני לא רוצה, יש אנשים שהם ממניעים כאלו או אחרים, לא רוצים להתחסן, לא רוצה, ישנם הרבה גם שמתלבטים, אני יודע שמתלבטים ומחכים עוד קצת, אני בטוח שבסוף כשרואים את הנתונים המובהקים, עד כמה החיסון הוא יעיל ומועיל ועוזר, ובאמת עוזר גם לכלכלה של המדינה, וגם על הבריאות של אותו הבן אדם לגופו, אז אני חושב שאנשים בסוף ילכו והתחסנו. טוב, תגיד, שאלה שקשורה לענייני משרדך, אמרנו שחלקנו פה טיילנו בחג האחרון, והמחירים כמובן, גם כי זה חגים, צריך להגיד, וזה שיא העונה, וגם כי יקר פה, המחירים יקרים מאוד, בטח במלונות, בטח אילת, לכם יש איזו תוכנית חדשה, לא יודע אם היא חדשה, אבל כן איכשהו להוריד את המחירים האלה דרך הרפורמה, רפורמה אחרת בתקציב שהיא בכלל רפורמת הכשרות. נכון, ישנה רגולציה רבה על מלונות, ואני בודק עכשיו איפה אנחנו יכולים להשפיע על הרגולציה הזאת בשביל להוריד את המחיר, ואז באמת נחשפנו לרגולציה בכשרות, שגובה ממלונות 370 מיליון שח בשנה, ובאמת על פי הניתוח שעשינו יכולה להוריד, לחסוך כ-100 מיליון שח, זה המון המון כסף, זה יכול להשפיע ישירות על מחיר החופשה. איפה השומנים האלה? ובאמת... זה כשרות שלא צריכים אותם, זה הטבות שנותנים... אז נפגשנו כמה פעמים עם שר הדתות שמוביל את הרפורמה, רפורמה בכשרות, שאמורה באמת לתת את הפתרון בכשרות, גם תהיה כשרות טובה יותר, אך גם זה יעלה פחות כסף לעסקים, וישנם משגיחים היום, שצריך לתת להם פתרונות לינה, להם, למשפחה, שזה עולה מלא המון כסף למלונות. ישנם ספקים שהרבנות, ואני אומר, אנחנו חייבים לפרק את החונטה של הרבנות, כי הם מכריחים את המלונאים ללכת לספק מסוים, לקחת ממנו את המוצרים, רק בעלים, ירקות עליים, חייבים לקנות עלים שטופים, רק זה מעלה ב-40 מיליון שח בשנה. הסיפור הזה, ישנם כל כך הרבה דוגמאות. אתה אפשר, יכול להפקיד שזה באמת יקרה ויעבור? אנחנו, זה נמצא בתקציב, באמת שר הדתות, מתן כהנא מוביל את זה. אנחנו עשינו את ההתאמות לעולם התיירות, לעולם המלונאי, 100 מיליון שח בשנה, בסוף צריך הכסף הזה צריך לחזור לכיסם של האזרחים. החופשות, אני מסכים, יקרות מדי, וככל שאנחנו נקטין את הרגולציה על המלונות, אנחנו באמת נוכל לשפר גם את המוצר, גם את חוויית התייר. אז זה באמת עניין של רגולציה, לא עניין של חמדנות, מבחינת אנשי בעלי המלונות? אני חושב שקודם כל מבחינת הרגולציה, רגולציה משלמים, עוד פעם, הכי קל לבוא ולהגיד שהמלונאים... הרפורמה בכשרות לא תוריד לי את החדר ב-500 שקל ללילה, זה לא יקרה. ספקים שזה יוריד בכלל, כמו שלא יקרים את מה ש... המחירים לא יורדים, המחירים לא יורדים. אני אגיד לכם, זה בסוף ביקוש והיצע. ואנחנו נגדיל את ההיצע. זה בדיוק העניין. אנחנו, יפה, אז מה שאני עושה במשרד היום, אנחנו עושים תוכנית ארוכת טווח, לא משהו קצר, מחר לגזור את הסרט, תוכנית ארוכת טווח,
עוד אלטרנטיבות, עוד חדרים, עוד היצע, ולהוריד את הרגולציות. רגולציה של כשרות, 100 מיליון שח, כמו שאמרנו, יש גוף אחד שהשתלט על המדינה, כמו שאמרתי, ואנחנו חייבים לפרק את החונטה הזאת, כי מה שהיא עושה, היא מובילה ליוקר המחיה, וזה לא רק במלונות, זה בהכל, זה גם בבשר. אני דיברתי עם אנשים, יש את החוק בשר, יש המון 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 מגבלות, אבל לפחות בתחום שלי, בתחום המלונאי, יחד עם שר הדתות, אנחנו חושב שאנחנו גם נשפר את הכשרות, תהיה כשרות טובה יותר, וגם נוזיל את המחירים של החדרים. טוב.